6188. היום מעונן חלקית עד בעיר עם טמפרטורות רגילות ונוחות. בחיפה ובתל אביב עד 27 מעלות עם 60% לחות, בירושלים 28 מעלות ובבאר שבע עד 32 מעלות. הרשמו עכשיו לתואר ראשון או שני במשפטים ושימו את העתיד שלכם במרכז. המרכז האקדמי למשפט לעסקים ברמת גן. כוכבית 6188. את החדשות מביא לשידור דיוויד מרן, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן בשתיים, יום רביעי בשבוע, שתיים ועוד ארבע דקות כאן ברדיו חיפה. חברים, בשבת הקרובה מכבי חיפה מארחת את ביתר ירושלים לקרב מאכזבות, אין מה לעשות. גם ביתר ירושלים מגיעה כאשר מעמדו של רוני לוי לא ברור, גם במכבי חיפה מעמדו של מרקו בלבו לא ברור. במכבי חיפה כולם מחכים וממתינים להחלטה של ינקה לשחר לגבי זהות המאמן לעונה הבאה, ההחלטה שתביא עם הלא מעט שינויים. במקרה שמאמן חדש מגיע, אין ספק שהוא יחליף את הצוות שלו, כמה אנשים מסביב גם יזוזו הצידה, סגל השחקנים אולי קצת ישתנה, וואלה, הולך להיות מעניין. אתמול בחצי הגמר גביע המדינה, מכבי פתח תקווה ניצחה את הפועל תל אביב 2-0, ועלתה לגמר גביע המדינה, האמת שבצדק, הערב באר שבע מול בני יהודה. אהלן נחמני, מה המצב? אהלן יניב. מה נשמע? בסדר גמור, הכל נהדר. הכל בסדר? כן. נשמע, היה לי קפה איכותי איתך הבוקר. אתה יודע? באמת היה לי טוב. כל זמן איתך הוא זמן איכות. כן, לא, לא תמיד, אתה יודע, אל תצא בהצהרות, למה יש לא מעט שאומרים שלא כל דקה היא דקת איכות. גם כשאתה בקריזות, אנחנו יודעים להכיל אותך. לא, די בקריזות, תגיד, למה אני איזה... לא, דיברנו הרגע. מה, מתי לא יודעת שאני עובד בין שתיים לשלוש? הרגע הודית שיש לך פתיל קצר. לא, אנחנו נדבר על הפתיל שלי יותר מאוחר. תגיד לי, מה, ראית את החצי גמר? בוודאי, איזו שאלה. אתה יודע, כולם אמרו סנסציה, קראתי כותרות, זה לא סנסציה. תשמע, אני אגיד לך, פעם צ'יט בהיסטוריה בלבד, שקבוצה מהליגה הלאומית... לא, מבחינת הרמות, אתה רואה את מכבי פתח תקווה עונה, אתה רואה גם את הפועל תל אביב, נכון שהם בתקופה פנטסטית, מה קרה, אתה לא שומע? תסדר לו את זה, עמודי. פה דואג לזה. ובאיזשהו מקום, זו לא סנסציה כל כך גדולה אם אתה רואה את המשחק, מכבי פתח תקווה הייתה אפילו יותר טובה. כן. אבל כשאתה מסתכל על סגל השחקנים, באמת שזה לא מפתיע. כן. אתה רואה שחקנים כמו ליאל אבדה, לידור כהן הוא שחקן ליגת העל, אתה רואה את ערד בר, שאגב מוזכר כמועמד אולי להגיע בעתיד למכבי חיפה, בלם, יוצא מן הכלל. אתה רואה שאבי לוזון, ירידת הליגה רק עשתה לו טוב, אבל זה ההבדל. הרגיע אותו קצת, נתנה לו עוד קצת להסתדר. נתנה לכל התינוקות שם להתבשל, ופתאום הם הפכו להיות שחקנים הרבה יותר טובים. אתה יודע, מכבי חיפה כל שנה משאילה שחקן שניים, שלושה לליגה הלאומית כדי שיתחשלו. איפה הם? אז מכבי פתח תקווה, כל השחקנים התחשלו השנה בליגה הלאומית. אני לא זכור לתקן אותי אם אני טועה שחקן שהושאל ממכבי חיפה וחזר ונהיה פה דומיננטי. רוב המושאלים שהולכים כבר לא חוזרים. שמה, אופרי הרד היה באפול רמת גן וחזר בלם הרבה יותר טוב. זהו. וחבשי יצא לבני יהודה וחזר בלם יותר טוב. אבל זה בליגת העל ולא בליגה הלאומית. מה? יותר טוב ומספיק למה? יותר טוב ממה שהוא היה? להגיד לך שזה מה שמכבי חיפה עכשיו... זה מספיק? אני לא יודע אם זה מספיק. טוב, לא משנה, זה כבר דיון אחר, עזוב אותך, אל תערבב דברים. תגיד לי, הערב אתה עובד בחצי הגמר השני? כן, בטח, מה? נתניה, לא הייתי כבר, כמה ימים. זה התלהבות, הוא אמר את זה, אמרו לי, כאילו, אני אם אתה שולחתי למשחק הזה, זה עונש בשבילי. למה? אהב אותך, נו, נחמד. תקשיב, יניב. מול ראיתי את החצי גמר בלי קהל, זה לא אמיתי, איזה סיטואציה. זה קשה, זה לא נעים, אבל כשאני... אתה הרגשת חצי גמר. אני נזכר תמיד מה היה בתקופת קורונה. נכון, נכון. ואומר, ברוך השם... צודק, חד משמעי. שזה, אני מוכן לבוא סטנגה באלת. חד משמעי. ומתרגש כמו ילד. אגב, סטנגה עם חברים זה דבר שהוא יוצא מן הכלל. תגיד לי, אתה מסקר את באר שבע תקופה מאוד מאוד ארוכה.
איך באר שבע מגיע. רק מה שהתחילו לקחת אליפויות. נכון, אבל לא, אתה גם יש לך חלק בכישלונות. גם בכישלונות היית שם. תמיד, אני אשם. לא, אתה לא הבאת רק אליפויות. אני אשם, אני אשם. לא, אתה לא אשם, אבל אתה חלק, אתה מהקלחת. אבל יש לי עוד שאלה אליך. באר שבע עברה טלטלה. אלונה שהייתה עמוד השדרה שם, כמה הולכת, עוזבת. אני חושב שגביע המתיק להם קצת הגלולה. כן, האמת שהם עושים אחלה עונה בגביע. יוסי אבוקסיס כבר לקח ששני גביעים מבני יהודה בשלוש שנים האחרונות, אז הוא יודע את העבודה, והנה, הוא הדיח את מכבי חיפה, אני מזכיר לך בסיבוב הקודם, הערב בני יהודה, אני חושב שאם הם עוברים מהערב את חצי הגמר, הם הולכים עד הסוף. לא, בטוח. גביע הכל יכול להיות. דבר איתך אחד שאכל סטירות בגביע, בגביע הכל פתוח, הכל יכול להיות. שעמים אחרי אליפות. אבל לא יכול להיות מעניין, אלישע לא פרייר, תדע לך. לא, אלישע שואל ותיק. שואל אמיתי, הוא לא פרייר, הוא יבוא למשחק הזה בשביל לנצח אותו. אבל אלישע, אפרופו סטירות בגביע, גם במכבי חיפה חטף סטירות בגביע. אני פחות מאשים את אלישע בגביע. אתה יודע למה? למה? כי אני הייתי חלש. זה לא אלישע. אלישע עשה את ההכנה שלו כמו שצריך. הוא עשה הכל, ישב על הספסל, אנחנו לא צריכים להביא את הגביע, אנחנו לא הבאנו את הגביע. דווקא לא היה לו חלק בזה. האמת שיש לי שאלה אליך לא פתורה, אני שנים הולך איתה. שאל. אפרופו גביע. כן, גבר. אתה לא יודע משהו? בוא. לא, אני שואל. אתה זוכר את הגמר נגד הפועל תל אביב? משומר שוכב על הדשא, והפועל משחקים, דקה 90, לקחו גביע. ואתה יודע מה השיא השיאים בגול הזה? שמשומר שחר ואיך שהכדור קם לכיוון הדשא, הוא דפק ספיר ניסה להגיע אליו. אבל השאלה, אתם ביקשתם כל המהלך מהשופט לעצור את המשחק, כי יש שחקן פצוע וממשיכים במשחקים. אני לא זוכר שום התנפלות אז על השופט ושום דבר, הכל עבר כאילו. אני לא זוכר את המהלך עצמו. אגב, לא הייתי כבר על המגרש. לא היית בשלב הזה? לא, לא הייתי בשלב הזה, כבר הייתי בחוץ, אבל אני יכול להגיד לך שהדבר הכי שזכור לי מכל המהלך הזה, שמשום השחרה וכדור קם, באתו לשער, הוא קם, ניסה להשיג את הכדור. זה גם היה הזוי, אבל לא משנה, זה מת, עזוב אותך, זה כבר מאחורינו. לא למדנו מזה יותר מדי, אבל בסדר. תגיד לי רגע, אני חייב לשאול אותך, אתה יודע, אנחנו, איך שלא נסובב את זה, תמיד בסופו של דבר חוזרים למכבי חיפה, זו מנת חלקנו, זו העיר שלנו, זה המקום שלנו. מכבי חיפה, כל כך הרבה דברים צפים מחוצה, כל כך הרבה, עוד פעם, סימני שאלה, אנחנו היינו בתחושה, אני אספר למאזינים, לפני כל הקורונה, לפני כל הלופ הזה שקרה, לפני הפלייאוף העליון, שמשהו במכבי חיפה נרגע. אמרנו, מרקו בש, שינה, סידר, הרגיע, יש בסיס, יש קבוצה, יש הכל, ועוד פעם, חזרנו אחורה. עוד פעם מאמן הולך, עוד פעם צוות מקצועי. שבוע. כן. אחד. אתה מבין? הכאוס הגדול שפתאום קיים, השאלה היא, אם נבוא להגיד, זה כדורגל, או להגיד, תקשיב, כמועדון, אנחנו אולי לא מספיק חזקים בשביל לעמוד על שלנו גם ברגע כזה. אתה יכול להסתכל על זה מכל מיני כיוונים. אתה יכול להגיד לי, תשמע קטן, זה כדורגל, טבעו של הספורט הזה, או להגיד, תקשיב, אם המועדון היה חזק מספיק, ויציב מספיק, והייתה לו דרך, והיה לו הסתכלות, בוא נגיד, לדרך של מרקו, לדרך של אחד כזה או אחר, אז היה אולי יותר רגוע. אולי הפאניקה הזו גם היא לא טובה. קודם כל, הפאניקה הזו שאתה מדבר עליה, אני לא יודע אם להגדיר את זה כפאניקה, אני אגדיר את זה אחרת. אתה מדבר בהרבה תוכניות שלך על זה שמקום שני לא נחשב. לא. ואני חושב שזה מה שמוביל לפאניקה. לא אומר לך את זה כאיש רדיו, כעיתונאי, זה מה שמוביל, אבל אני מדבר לך בתור אחד, שאיך שהוא נולד, זה מה שלימדו אותו. אבל זה מה שמוביל לפאניקה הזו. שמקום שני לא נחשב. שלא מגיעים לשם. בדיוק, ושלא מגיעים למקום ראשון, פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, ואתה מכיר את ינקלה, ינקלה לא יכול לראות התעמלות אומנותית בבית, תגיד, מקום אבל שני. באמת, אתה יודע, אני, זה ברור לכולם, אני לא בקשר עם ינקלה, אני לא בקשר עם אף אחד מהמועדון. אתה יותר בקשר ממני, זה ברור לחלוטין, כתב, מתוקף תפקידך. הם יודעים באמת מה הבעיה? כאילו כשמדברים עם ינקלה, למשל הרי ינקלה, אתה יודע, הוא איש עסקים מאוד גדול, הוא עשה למכבי חיפה פה אלפי תארים, סף בן דוב חי את המועדון כבר ארבע שנים, אמורים הרי לדעת מה יותר טוב, מה פחות טוב, נכון? יודעים. בגדול. מה אתה אומר? כן, יודעים בגדול. יודעים בגדול? כן. מה, אבל... מה, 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 מה הם יודעים שאנחנו לא יודעים, שהם חושבים שהבעיה, שאנחנו לא יודעים מה הבעיה? תראה, הם יודעים מצד אחד מה הבעיות, כי אני מרגיש, סליחה חלקן... שאני קוטע אותך, אני מרגיש שכאילו, תמיד כאילו זה מגיע למקום, המאמן לא טוב, לך הביתה. תראה, זה הכי קל. אבל זה מה שקורה בפעם. אבל השנה היו הרבה חיכוכים בין ינקלה לבין מרקו. ולא רק בין ינקלה לבין מרקו, אלא באופן כללי, מערכת הניהולית לבין מרקו היו חיכוכים. מה זה מערכת ניהולית? מכבי חיפה זה שניים שניהלו את ההצגה. ינקלה אור. ואוזי. ואוזי. יפה. ובן דוב פה בשטח. ובן דוב פה מנהל את העניינים מחיפה, אבל היו יותר מדי חיכוכים בדרך. של מה? אבל דווקא אתה יודע... מה? חילוקי דעות מקצועיים, זה אבל, בסדר. תלך, אבל בניגוד לשנים קודמות, בתחושה שלי זה היה הכי רגוע. כי כאילו חזרת על המסלול. אתה יודע למה? נו? בגלל מרקו. מרקו לא מהמאמנים שעכשיו ייצאו החוצה לחבס את הכביסה. אוקיי. זה לא מרקו. מרקו, מה שלצורך העניין הוא יכול היה עכשיו להיות במסגר בשיחה סופר קשה. הוא יוצא, הוא באוטו כבר שכח מה היה, הוא מגיע לאימון מחר הכל כרגיל. אוקיי. ואולי זה מה שטוב בו,
אבל זה אולי גם מה שבסופו של דבר, אולי, אני לא יודע 100%, אבל אולי זה גם מה שהכשיל אותו. מה שהכשיל אותו בסופו של דבר זה מבחן התוצאה. ברגע שמכבי חיפה הגיע לפלייאוף העליון, לא סיפקה את התוצאות, התוצאות מדברות. אתה יודע משהו? עזב אותך, אתה לא יכול למכור לי משהו אחר. אם מרקו בלבול היה מנצח את הפועל תל אביב, מנצח את מכבי תל אביב, אז כולם במודן לא מדברים אחרת. אגב, אבל אולי אתה גם צודק, אתה יודע למה? כי גם אני בתקופות שמרקו כביכול היה בפורמה טובה והובילת מכבי חיפה, לא שמעתי אף אחד מהמודון נותן לו קומפלימנטים ואומר, אוקיי, עשינו צעד נכון עם מרקו. זה גם לא היה. אני ישבתי פה ואמרתי, למה אני לא שומע? אבל זה לא היה עם אף מאמן אחר גם לפניו. נכון. אז אולי משהו בהתנהלות, משהו בחשיבה, הוא לא נכון. כי זה לא כל... זה לא שיטה. אתה חושב שבעלים צריך באמצע עונה, פתאום להוציא ציטוט, מרוצה מעבודת המאמן, נותן לו גב, תומך בו, או שזה צריך להיות מובן מאליו? אני לא רואה בזה שום דבר פסוק. קודם כל, שום דבר הוא לא מובן מאליו. אגב, מושיקו חוגג, למשל, עושה את זה כל הזמן. הוא לא אינדיקציה מבחינתי כרגע. והנה, עכשיו יש פיצוץ. הוא לא אינדיקציה מבחינתי. אתה יכול להשוות ינקה למשה חוגג? לא, אני נותן דוגמה לבעלים. הוא לא אינדיקציה מבחינתי. אני מרגיש שמשה חוגג כמו ילד שקיבל קבוצת כדורגל ובובה ומנהל אותה. תגיד לי, זה נראה לך הגיוני שהוא ובניון מעבירים ביניהם מסרים ברשתות? בוא'נה, זה בדיחה. זו בדיחה. אני חושב שבסוף יושבים אחד ליד השני במשחק. זה לא משנה מה הם עושים בסוף. מבחינתי, זו בדיחה. איזה מין דבר זה? אני מנהל עסק, אני צריך שהסגן שלי, לא יודע מה הוא בשבילו, שם איך זה מתנהל. מנהל מקצועי. יעביר לי מסרים דרך רשת חברתית, או שאני אחזיר לו. מבחינתי זו בדיחה. ואז המאמן ברעיון אומר, שואלים אותו אם... ואז המאמן, ששואלים אותו אם מרוצים מהעבודה שלו, אז הוא לא מזכיר את הבעלים, הוא מזכיר את המנהל המקצועי שמרוצה. אשרון יפתח את האינסטגרם ויקרא אם מרוצים ממנו. בוא נע, זה בדיחה. אשרון אינסטגרם? לא יודע אם יש לו בכלל, אבל אני חושב שזו התנהלות בדיחה. אתה לא יכול להשוות בין משה חוגג ליענקל שחר. לא הייתה השוואה. שמיים וארץ, אבל אני לא רואה שום דבר פסול, באמת במערכת שהיא לא פשוטה ולא קלה עם כל הלחץ, שהיא מדי פעם, ינקל גם ייתן מילה טובה, לא יקרה שום דבר. מה שכן, אנחנו נמצאים בשלב שהליגה מסתיימת עוד 3 שבועות. וואי, דיברנו על זה מקודם. ופחות מחודש אחר כך, יש משחק ליגה של העונה הבאה. אגב, לא, זה עדיין לא רשמי. יש כל מיני כתבתי את זה, רגע, איפה זה כל התאריכים? אבל אתה יודע שהדפים האלה גם ככה הם... זאת, תן לי רגע, עד שאני כותב כבר, אני כל הזמן כותב, יש לי פה כל כך הרבה דפים, אני לא מוצא את זה עכשיו, תגיד. הליגה תצא לחופש של שבוע כנראה, בשמיני או ב-15 לאוגוסט, יש כבר את המשחק הראשון. נכון. זאת אומרת, זה בטיל. בטיל. אבל עדיין לא אמרו באופן חד משמעי. זאת אומרת שאתה חוסר עבודה בגלל הקורונה. אני אסביר. יש גם עוד דברים מסביב, סליחה, העניין של הקהל. אז אני מסביר. אוקיי. יש כרגע תוכנית. התוכנית של פרופסור גרוטו, ממשרד הבריאות, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, היא כזו. יש עוד מעט גמר גביע. אגב, יצא לו טוב, הוא עוד מכבי פתח תקווה. זה טוב לא שמכבי פתח תקווה, אתה אין להם קהל. נכון, אבל הוא מתכנן שבגמר הגביע יהיו משהו כמו 10,000 צופים סך הכל. טוב לו, בני יהודה, מכבי פתח תקווה זה מעולה. כפיילוט. אוקיי. כפיילוט. יראה שזה עובד טוב, ילך איתו לעונה הבאה. יראה שזה קטסטרופה. אגב, במידה והתחלואה לא תעלה. כי אם התחלואה עולה, אז אנחנו נדבר פה באוויר. ברור, אנחנו מדברים כרגע, כל עוד הסטטוס קוו בנוגע לקורונה נשמע. אוקיי. אם יעבוד טוב בגמר הגביע, ילכו בעונה הבאה לאיזשהו מתווה של כניסה חלקית הבנתי. של קהל עם מגבלות כאלה ואחרות. אבל עדיין אין תאריך רשמי לחזרת הליגה. שום דבר. לא קיים. המנהלת בונה על זה, כן. שהפיילוט יעבוד והכל יהיה בסדר, זה מבחינת וילכו. הקהל. זה כן. מבחינת הקהל. אבל כביכול, זאת אומרת, השחקנים יצאו לפגרה של זה 10 ימים, לא יותר. אפילו לא. אין להם על מה לצאת לפגרה. אפילו לא. אני לא הייתי מוציא אותם לפגרה. שמה, אחרי החודשים האלה 3 ימים, 4 ימים, שבוע מקסימום. סופש, וחוזרים חזרה לעניינים. מה אני אגיד לך, שמה? אבל היה להם חודשיים עכשיו. נו, זה מה שאני אומר, לצאת אותו פעם לפגרה זה המון. תגיד, מתי ינקלה יודיע על זהות המאמן וקצת ירגיע יותר את העניינים? כי יש כזה, אתה יודע, לא מעט דיבורים, אתה גם מרגיש את זה. כן, אבל... יש גם לא מעט בעלי תפקידים שעדיין חוששים. מה זה חוששים? אף אחד פה לא, זה לא חיים או מוות מבחינתם, אבל באיזשהו מקום, זה מקום פרנסה, זה עבודה. כל המשק הולך לחוסר ודאות, ובתוכו הכדורגל. ברור, עזוב את המשק עכשיו. נו, אני מדבר איתך על מכבי חיפה, ספציפית. גם מכבי תל אביב, ברור, הנה, איביץ' הולך. יהיה מאמן. אבל שם זה יותר מסודר מפה קצת, תסכים איתי. כי הסגל יותר סגור למאמן הבא. נכון, מה השנה הבאה? תשמע, מתי אתה חושב שיענקל'ה כבר... אני חושב שזה יהיה לפני סוף העונה, בניגוד לפעמים קודמות שהוא חיכה שעונה. יש לנו זמן, לא? עוד כמה זמן? אולי נעלה דורון גם נשאל אותו רגע. תעלה. אפשר לעלות את דורון? יאללה, נעלה את בנדור, שידבר איתנו. שאל אותה אם יכולה לעלות רגע את בנדור. בקיצור, היא מדברת עם בנדור? היא מדברת עם בנדור. היא לא מדברת עם בנדור. תעלי לי את בנדור רגע, אני רוצה לשאול אותו מתי. או שדורון, אם הוא לא שלח לי זה, הוא הולך לישון? שנץ,
אולי הוא חזר לשנץ? לא, אולי יש שם צהריים. הוא ביקש ממני להעביר את התוכנית ל-5-6, אמרתי, איך 5-6, שאופיר רביעי, אני מפוגע. הוא צריך להיות גם פעמיים שבוע בפלייאוף. תגיד לי, אבל אני חושב שיאנקל'ה כן צריך, כאילו, גם באיזשהו מקום דיברנו על הסוג של העברות. בעוד שבועיים כבר יש את העברות של השחקני כדורגל, הכל נפתח, אפשר לעשות את הדברים, כאילו, מהר, למצוא מציאות, אפשר באמת להכין את השנה הבאה, ואתה צריך בשביל זה מאמן. אני חושב שהקיץ הזה יש הזדמנות לכדורגל הישראלי לשדרג את עצמו מבחינת הזרים, מה שלא היה, כל הכדורגל. תסביר. אני משווה את זה, גם משיחות אגב עם סוכנים, למה שהיה פה בתחילת שנות ה-90 עם הזרים שהגיעו ממדינות ברית המועצות, שהגיעו לכאן זרים ב-$100,000, ב-80,000-90,000 דולר, כנדאורף כזה. אבל שנייה אחת, אבל לא פעם, זה גם תלוי בשכר שהם יקבלו. תלוי בשכר שלהם, קבוצות יכולות לשלם שכר, כי בכל ש-200,000-300,000 יורו, אני חושב שחוץ מכבי חיפה, מכבי תל אביב, אז אני אומר ש-200,000-300,000 יורו, אפשר יהיה להביא זרים. הוא יתעורר? דורון, מה העניינים, דורון בן דור? אהלן, אהלן, חברים יקרים. אני חששתי לרגע שאתה ישן. לא, הוא נשמע אחרי כביסות. דורון, ישנת? וואלה, תקשיב טוב. אני מקשיב לכם בזה, אני רואה את התוכנית, ותוך כדי גם מכין לי צהריים. איזה דורון, אז זה לא, לא, לא ישנתי. דורון, שמע, אני צריך אותך רגע. תעשה לי קצת סדר לענייני מכבי חיפה. באיזשהו מקום, אתה יודע, אתה גם כותב על זה, ואנחנו גם מדברים. יש את האי-וודאות, ואף אחד לא אוהב אי-וודאות לגבי זהות המאמן לשנה הבאה, וטבעי ולחלוטין, שברגע שיחיזו על מאמן, גם יהיו לא מעט שינויים בצוות מסביב. אתה יודע, לאלף הבדלות. איפה זה עומד? אלף הבדלות, אתה יודע, בחיים הפרטיים שלנו, כאשר היה את הסיפור הזה של החלט וקורונה וכו', החוסר ודאות הרג את האנשים. נכון. גמר את האנשים לא ידעו. חד משמעית, נכון. עכשיו תקשיב, מכבי חיפה, יש חוסר ודאות מוחלט, אז מה קורה? באופן טבעי, עכשיו כולם בלחץ. נכון. וזה דבר הכי לא בריא למערכת. ולכן מצפים יענקל'ה שחר, שלא בעוד שבועיים, שלושה, תסתיים הליגה יודיע כבר עכשיו על זהות המאמן, כן החלטה להמשיך עם מרקו, לא החלטה להמשיך עם מרקו, כל החלטה, גם המאמן אני חושב שזה יהיה פייר כלפיו, אם יבואו ויודיעו, לא, עכשיו כשאתה שם על כף המאזניים, כן, את מה מרקו עשה טוב ומה מרקו לא עשה טוב, אז נכון, כולנו מתבייתים על הכישלון המקצועי שלו בפלי אוף, נקודה מ-9, תכלס כישלון, לא יעזור כמר שלו, איך שלא נסובב את זה. אבל דורון, אני חייב לעצור אותך רגע. לפני שאתה אומר את הצד שני, בוא נראה אם אני יודע מה הצד השני שלך. אתה לאורך כל העונה שאני אמרתי פה אליפות, אליפות, אמרת לי, קטן, אתה מדבר שטויות, אין פה סגל אליפות, זה בלתי אפשרי, מה רוצים מה עם הסלע. נכון, סבבה, אתה צדקת. לצערי אתה צדקת, אני בטוח גם לצערך. היית אמת לטעות והיא לי קטן, אתה צדקת, אבל בסדר. אבל באיזשהו מקום, יכול להיות שהוא גם ינקה לי, הציפייה שלו ממרקו בלבולה הייתה כזו. שהקבוצה תהיה איפה שהיא נמצאת היום, מקום שני, חיברנו סגל טוב, בסיס טוב, שנה הבאה, אלוהים גדול, כמו שאתה אמרת לי. אז שיאנקל שחר ייתן קרדיט לבלבול. זה מה שאני אומר, השאלה היא מה חשבו, מה, מה, מה... עכשיו, האם נכון לשפוט את... וזו שאלת השאלות. האם נכון לשפוט את מרקו בלבול לפי אותו משחק מול הפועל תל אביב או איזה מידע פה מידע שם, או שנכון לראות את כל השנה וחצי האחרונות ולהבין? ואני אומר לך, השיקול הוא שיקול בהחלט לא פשוט. נכון. אם אנחנו מסתכלים, מרקו בלבול לקח את הקבוצה ולא יעזור להפת כלום, יכולים להגיד על מרקו מאמן לא טוב. לקח אותה שהייתה משחק מירידת ליגה באשדוד, לפני, אני יודע. מצב הכי גרוע נכון. שהיה מאז שאני מזכרת מכבי נכון. חיפה. נכון, אמת. זה בן אדם הרים את הקבוצה הזאת, עם כל הכבוד, לקח אותה מקום שני. השנה, עד לפלייאוף, תשים לב. נכון. ואני בכוונה מדגיש, עד לפלייאוף, מכבי חיפה לדעתי הייתה הקבוצה הכי טובה בליגה, מבחינת, אני מדבר על לראות אותה. תראה, כל מה שאתה אומר, דורון, זה נכון אחד לאחד. בסופו של דבר, ינקל'ה מקבל את ההחלטה. מה אתה חושב, מה אתה אומר? אתה יודע, אוהדים חלוקים לכאן או לכאן, וזה בסדר, כל אחד והדעה שלו, אנחנו עומדים הכל. אבל בסופו של דבר, יש בן אדם אחד שהוא מנווט פה את הכל. כן, אם אני מעריך הזה 60-40 שבלבול לא ימשיך. 60-40 כן, 60-40, אני חושב שגם, תראה, אני שומע את הקולות שיש בתוך המועדון, הכוונה בתוך גם הכפר גלים, כולם מצדדים בזה שברקו בלבול יישאר. בואו, יש הרבה מאוד אנשים שרוצים לראות את מרקו בלבול נשאר, השאלה פה אם באמת... דורון, אתה צריך לעשות הפרדה... ואתה עושה אותה בין לבין בין השורות, בין מה שקורה בכפר גלים, למה שקורה במסגר. ברור, אבל אתה יודע, מי שצריך לנוק מבחינה מקצועית מה קורה ולגבי מרקו זה אנשי המקצוע בכפר גלים, ויש שם לא מספיק אנשים, יש שם מספיק סליחה אנשים. לא, אבל מה זה אנשי המקצוע בכפר גלים? אנשי המקצוע בכפר גלים זה אנשים שמרקו בחר. לא, אני מדבר איתך, בואו, יש מעבר לזה, יש גם כמובן את ג'ובני שנמצא שם כל הזמן, והוא גם בטוח לוחש ליאנקל'ה שחר, ויש את רפי אוסמו, שהוא... אגב, אני הבנתי שג'ובני כבר לא מסתובב בכפר גלים, הוא בכפר גלים, אני הבנתי שהוא כבר לא נמצא שם. הרבה זמן. לא, אני לא
לא יודע, לא שמעתי על דבר כזה, אני אבדוק את זה סתם. אוקיי. לא, לא ממשהו רע, כאילו, זה לא תפקיד, לא יודע, לא יודע. תראה, יש במערכת של מכבי חיפה, יש את מערך הסקאוט, ויש את רפי אוסמו, ויש את אלף אחד אנשים שבטוח... אבל אני לא בטוח שיאנקל'ה מתייעץ עם כולם לגבי זהות. לא, אבל אתה יודע, אם אתה רוצה לגבש החלטה... אבל הוא לא, אבל לא, תקשיב, כל מה שאתה אומר זה מהעיניים שלך, ויכול להיות שאתה צודק, אבל יאנקל'ה לא מתייעץ איתם. אגב, כולם צודקים. לא מתייעץ, אתה רוצה להגיד לי שיאנקל'ה מתקשר לאלון חרזי, שאני לא אסתיר את זה שאני לא אלון חרזי, ושואל אותו עם מרקו מתאים, הוא מתקשר לג'ובאני, ואומר לו ג'ובאני, תגיד לי יקירי, מרקו מתאים, הוא לא מתקשר. אין סרט כזה. לא שואל לי מרקו מתאים, אבל הוא יודע מהם כל מה שקורה במועדון, הכל. אוקיי. הוא יודע. עכשיו הוא לוקח את מה שהוא יודע. הוא לא שואל את ג'ובאני או רוסו או רוסמו, אני רוצה, מה פתאום? רגע דורון, הוא לוקח את כל מה שהוא שומע מהם, יחד עם הדינמיקה בינו לבין מרקו, ובין... אני יכול להגיד לך משהו? ועושה אחד ועוד אחד, ואומר, אוקיי, מתאים לי, לא מתאים לי. אז אני יכול להגיד לכם, חברים, לא תאהבו לשמוע, אבל האחד ועוד אחד של ינקלה מזה שנים, בסופו של דבר הוא עושה אחד ועוד אחד, יוצא לו שש. לא יוצא לו שתיים. ראשית, עובדתית, אתה צודק. תן, נותנים לי פה תיאוריה, לוקח את זה, לוקח את זה, מחבר טוב. מה זה אומר שזה נכון? זה לא תיאוריה, זה... יפה, יכול להיות שהמציאות הזאת היא נכונה? היא לא נכונה. כי עוד פעם אתה מוצא את עצמך בתקופה כזאת, שהאחד ועוד אחד, בוא נשמע עוד פעם מה יש לכל אחד להגיד. אולי זה לא נכון. עובדה, זה לא נכון. לכן הדילמה כל כך גדולה, כאשר אתה התחלת פה אסטרטגיה שונה לחלוטין למרקו בלבול, והצלחת להרים את הקבוצה ובאו אוהדים. שמע, גם פה צריך להבין, ינקל'ה שחר מסתכל פה לכמות האוהדים שהגיע, והגיעו פה כמויות אדירות של אוהדים. האצטדיון, עכשיו אתה עושה לעצמך, תשמע, הוא איש ביזנס. וואלה, מה היה בתקופת מרקו בלבול? הייתה ירידה במינויים, היה ירידה בקהל, לא, הקהל בא, נהנה עד הקורונה, הכל היה פיק. שמע, מכבי חיפה עבדה כמו מכונה משומנת, תעזוב את זה, משחק פה, משחק שם, ניהול משחק פה, ניהול משחק שם. כן, אבל עדיין, פה ושם, שם ופה, זה גם היה באוכריך, אתה לא יכול לדלג על זה. דורון, ניהול משחק פה היה בלומפילד מכבי תל אביב. זה למשקל הזה, לסיפור הזה יש במשקל. דורון, אני מציע לרדת לסוף דעתך, אני מבין למה אתה מתכוון. יש פה החלטה שהיא לא פשוטה, אבל אל תשכחו, אמרתם פה משהו כעובדה, אוסף מזה קצת, אוסף מזה קצת, ואז מחליט. בסופו של דבר החלטות... מאז הוא מתמיד אגב הוא ככה. נכון. בשמונה שנים האחרונות, החיבור בסופו של דבר לא היה נכון. דורון, שמע, אני חייב לצאת את פרסומות, דוחצים עליי. אתה שואל אותי, תשאיר... דורון, אימור, תן לי אימור שלך, מה אתה אומר? ברק בחר על הקווים שנה הבאה, מרקו בחוץ או מרקו נשאר? הראש אומר מרקו, התחושה פנימית בבטן אומרת ברק בחר. תחושה עיתונאית שלך, דורון. תגיד את האמת. התחושה שלי, תשמע, עוד פעם, כשאמרתי לכף המאזניים, מה אתה שם? תחושה שלי של אוהד, יעשו עוד פעם אחד ועוד אחד, יצא שלוש. חברי, תודה רבה לכם. אז מה הזאת שלנו? דורון בן דור היקר, אני מודה לך, סליחה שהפרעתי לך בצהריים. חברים, אני חייב לצאת... בצהריים. בצהריים, סליחה. סליחה שהפרעתי לך בצהריים. אוהב אתכם. ביי, דורון, ביי. אתה מוריד את האוזניות. צריך פרסומות? טוב, פרסומות וחוזרים. אז מוריד את האוזניות. תוריד. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. אין כמו לחזור לשגרה, אבל עכשיו יותר מתמיד חשוב להקפיד על היגיינה. השבוע, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה והיגיינה מדיקל מזמינים אתכם בעלי העסקים לעלות לשידור, לשתף אותנו איך אתם שומרים על היגיינה בעסק שלכם, ותוכלו לזכות בריסוס איכותי לעסק או לבית מתנת היגיינה מדיקל, המספקת מוצרי היגיינה רפואית באיכות הגבוהה ביותר לציבור הרחב עם מארזים מיוחדים לעסק או למשפחה. איזה בוקר, ראשון עד חמישי בשבע בבוקר, רק ברדיו חיפה. מה קורה חברים? זה ניסו הצמיג. איך אני אומר תמיד? עדיף ארבעה צמיגים על הכביש מצמיג אחד על העץ. ועכשיו באוטו דיפו, ארבעה צמיגים מ-649 שקלים. בונה, זה מבצע להתגלגל עליו. באוטו סומכים רק על אוטו דיפו. My best, אופר. אופר גרנד קניון נותן 150 שקלים מתנה לקניות בחנויות הקניון. שוברי המתנה מחכים לכם באפליקציית יישומון My Offer. לא תורידו, בתוקף עד ה-13 ביוני בלבד, כפוף לתקנון. צריכים שמן מנוע? רוצים שמן מנוע של אלופים? שמן המנוע של קסטרול, בחירה נכונה. קסטרול ישראל, בחנויות חלקי חילוף נבחרות, באינטרנט ובפייסבוק. להתראות קריירה מושלמת שלי. נתראה אחרי התואר. להיפרד מהקריירה כדי ללמוד לתואר? ממש לא. אתם מוזמנים להירשם לאוניברסיטה הפתוחה בקמפוס חיפה בנמל ובקמפוס חיפה בבית בירם. לימודים אקדמיים לתואר ראשון ולתואר שני המשתלבים במסלול החיים. האוניברסיטה הפתוחה, כוכבית 3500. אני תמיד קונה בספין, הארץ נתקונים בספין.
רוצים ליהנות משירות משלוחים של פירות וירקות טריים עד הדלת? כנסו לאתר ispdcoil מבית ספיד בראשית ותיהנו משירות מהיר ואיכותי ומאוד 2,000 מוצרים משלימים לסל הקניות עד פתח הבית. ispdcoil. כוכבית 62-55. משלוחים מחיפה ועד נהריה. הכנאפה החדשה בעיר התחתית מקבוצת לוקס, כנאפה דה לוקס. קינוחים מטורפים ואווירה מיוחדת בעיר התחתית. העצמאות 33 חיפה. המשפחה שלכם גדלה? אתם זכאים לדירת 4 או 5 חדרים במחיר למשתכן, ללא הגרלה. החל ממיליון 44,000 שקלים. בפרויקט יוניק אנד מור בוטיק בשכונת הכרם הקור. חייגו כוכבית 8237. כבר לא צריך לטוס לחול. עכשיו בתמנון. כל קולקציית הקיץ עד 70 שקלים בלבד. תמנון. עכשיו בוואלה שופס, 36 תשלומים על כל האתר. ימי המחירות המיוחדים של ניסן, גם ג'וק החדש יהיה שם, מ-7 עד 17 ביוני, כוכבית 5302, כפוף לתקנון. ניסן. פלוס, הטלוויזיה הכי טובה של יס עכשיו בממיר אנדרואיד טיווי לחוויה צפייה מושלמת וגישה לשירותי תוכן מהגדולים בעולם. מתקדמים ל-YES פלוס רק ב-69 שקלים לחודש לשלושה חודשים ראשונים, כולל שלושה ממירי אנדרואיד טיווי ללא תשלום נוסף. כוכבית 3437. למצטרפים חדשים, כפוף לתנאי המבצע. My best offer. אופר גרנד קניון נותן 150 שקלים מתנה לקניות בחנויות הקניון. שוברי המתנה מחכים לכם באפליקציית יישומון My Offer. לא תורידו, בתוקף עד ה-13 ביוני בלבד, כפוף לתקנון. היי, כאן שירי, האמא מהלמידה מרחוק. אתם לא מאמינים לאיזה מבצע מטורף הצטרפתי במי עדן. חודשיים חינם על קדי המים המינרליים, וגם 48 בקבוקי ספורט מתנה. הילדים שלי כל הזמן צמאים. כוכבית 2929, מי עדן. כפוף לתקנון. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, אני לא יודע אם מישהו ראה את הסטורי שלי או לא מהדקות האחרונות, אבל דולב מכחף שם בטכניקה יוצא דופן, בסטורי השלישי. הוא בעד בספה, בספה הקטנה, וברביעי הוא נפל, אבל גם הפסקתי את זה. הוא ניסה להציל את הכדור, לא בעד בספה, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים מצוינים. תשמע, אני הקפצתי בכדור שיש לנו במשרד איזה 50 בערך, ואתה אמרת, וואו, איזה יופי, השתפרת, טכניקה, נגיעות, כלילות, איזה יופי, ואז הוא התחלת לצלם. אני אגיד לך משהו, יש לנו פה אייטם כל כך נחמד, הוא כל כך טוב, בוא לא נהרוס אותו. טוב, תשמע, כמו שאתה רואה, וכמו שאתם גם רואים מי שבפייסבוק לייב, יש לנו באולפן אורח. אורח כבוד. יש לנו אורח כבוד באולפן, אלן זידן, צהריים טובים. צהריים טובים. זידן אורח שלנו, מעמותה של הגשמת חלום, ולזידן יש חלום, החלום שלו, כמובן זו עמותה של הגשמת חלומות לילדים עם צרכים מיוחדים, וזידן החלום שלו הוא להיות שדרן ברדיו ושדרן ספורט. יאללה. נכון. עכשיו יש לו גם כובע על הראש. נכון, מכבי חיפה. אתה גם רואה את של מכבי חיפה. כן. אז אתה רוצה להיות שדר רדיו ולדבר על מכבי חיפה. כן. תדע לך שלא כל כך נעים לי כל הזמן לדבר פה על מכבי חיפה. יש גם רגע ימים לא כאלה פשוטים. כן. טוב, אז לפני זה דיברנו קצת. כן. תשקשנו. הוא שומע את כל התוכניות ספורט שלנו, ואת השבת של כדורגל, ואת הפאנל, ואת כל התוכניות, ויש לו גם ידע נרחב בספורט. אז זידן, זה הבמה שלך, זה המיקרופון שלך. בואו קצת לדבר ספורט, יש לך פה את הפרשן והכדורגן עבר מספר אחד בארץ, בטח במכבי חיפה. בואו נשמע, מה אתה חושב על מכבי חיפה? תשמע, בהתחלת הקורונה היא הייתה פקטור לאליפות. נכון. ומשום מה יש משהו שפשוט עצר. עצר את את החלום שהיא שואפת אליו. אתה יכול אולי להסביר מה עצר? איפה הנקודה? למה אתה חושב שזה לא פתאום? הנקודה הבעייתית היא נקודת הקישור. כאמור, בלבול צריך למצוא את הפתרונות. כדי לחזק את הקישור שלפחות שהקהל שתמיד בא שיהיה גאה בקבוצה ושיהיה לו קצת נחת, כי בלבול עושה
כי בלבול עושה את זה בשביל הקהל, בשביל הקהל, לא בשבילו עצמו. תשמע, אני שומע אותו, הבחור מדבר לעניין כמו שצריך, אבל בוא נשאל אותך עוד שאלה, בוא נסבך אותך קצת. יש פה, כל היום עולה הסוגיה הזו לגבי מרקו בלבול, אתה גם מחמיא לו במה שאתה אומר בין המילים, בין השורות, ובאיזשהו מקום הספקולציה הכי גדולה, אם מרקו נשאר, מרקו הולך הביתה, אף אחד באמת לא יודע מה הולך להיות, לאף אחד אין את התשובה האמיתית, מחכים למה שיאנקלה הולך להגיד ולעשות, מה אתה אומר? אתה משאיר את מרקו, אתה משחרר אותו, אתה משנה את הכל, מה אתה אומר? לפי דעתי מרקו צריך להישאר. אופה. כי מרקו... זה דעה שאנחנו שומעים כל יום. נכון. כי מרקו הוא המאמן, מאמן מספר אחת בעולם, מה ש... בעולם? נכון, בישראל. נכון. ומה שבלבול צריך לעשות... כן. מה שהוא צריך לעשות, הוא פשוט צריך לשים את, את הביקורות האלה בצד. אוקיי. ולהתרכז בעבודה שלו. אבל בוא, אני רוצה לשאול אותך, אני רוצה להגיד לך משהו. באיזשהו מקום אני כן מרגיש שמרקו שם את הביקורות בצד ועושה את המקסימום שלו, אבל מכבי חיפה זה מועדון ששואף לאליפויות. מכבי חיפה אינו מביא אליפות, יש אכזבה. השאלה, כולם אומרים, מרקו טוב, מרקו בסדר, האם הוא יכול לעשות את הקפיצת מדרגה כמאמן? ולהביא לפה אליפות. מה אתה אומר? הוא יכול לעשות את קפיצת המדרגה. אין סיבה שלא. רק האוהדים צריכים להאמין בו. וזה כרגע פחות קורה. וזה כרגע... אגב, זה טבעי. אתה יודע, לחלוטין. כשאין תוצאות, זה הולך לכאן ולכאן. וזה טבעי לגמרי. יום שבת יש משחק עם ביתר, מה אתה חושב שיהיה? אני חושב שמכבי חיפה צריכה להתעשת, אבל לפני המשחק, הנקודה שבלבול צריך לשפר בה היא נקודת הקישור. היא צריכה להביא שחקן שיבנה לה את כל ההתקפות. שמע, אתה יודע, יש לא מעט דיבורים על זה שצריך קשר אחורית, צריך שחקן שיבנה את ההתקפות, צריך גם בלם, יש פה לא מעט דברים שצריך לעשות. כרגע הוא לא יכול להביא שחקנים, הוא צריך להסתדר עם מה שיש. מרקו בלבול, לצערי, פתאום מוצא את עצמו בסיטואציה שאנחנו לא חשבנו שהוא יהיה בה, אנחנו רצינו שזה יהיה אחר, את הפלייאוף העליון הזה כאילו ניפש לנו בפרצוף. עכשיו נהיה 3-0. שמע, דולב עבד עליי, זידן, תדע לך שהוא עבד עליי. אני לפני 10, קשה לעבוד עליי, לפני 10 ימים דולב מחר לי פה בדרבי, יהיה קהל, מכבי חיפה מנצחת את הפועל תל אביב, את מכבי תל אביב, מגיעים לדרבי, מנצחים את הדרבי, הופכים את הקערה על פיה, ובסוף תראה איך אני יושב פה. זה לא מה שאמרתי. לא, תקשיב, תקשיב, זה לא העניין של החלפת מאמן, זה העניין של האוהדים. תראה, האוהדים לפעמים מאבדים תקווה בבלבול, והוא צריך, מה שנקרא, להחזיר את התקווה הזאת. זאת אומרת, אתה דורש יותר סבלנות מצד האוהדים. אני, מה שאני דורש יותר זה קצת סבלנות, קצת... שיתנו לו להתאקלם, ש... תראה, בתחילת הכל. יפה, שהסתכלות יפה. כן, כל הכבוד. יפה. טוב, לפי שנסיים את הסשן שלך פה בתוכנית, מה עוד היית רואה ככה משהו שאתה רוצה להגיד, קשור אולי בכדורגל בכלל, או אתה יודע, יש לך פה זמן אוויר ברדיו, הרבה אנשים היו שמחים להיות במקום אחר כאן עכשיו? אני קודם כל אני מאמין ביכולות של בלבול, ויש לו יכולות יוצאות מן הכלל, כי הוא מאמן יוצא מן הכלל. אבל הוא צריך לפתור את בעיית הקישור, כי אם הוא לא יפתור אותה, זה כישלון אדיר לקבוצה. טוב, יש לנו מרקו בבית. זידן. תודה רבה לך, זידן. היה כיף שבאת לבקר אותנו כאן באולפן. תודה. אתה יכול להיות פרשן, אני חושב, קטן. נכון. חד משמעי. פרשן מצוין. מבין עניין הבחור. ומרקו בלבול. מביא את דעתו. ומרקו בלבול בטוח. שמח, ישמח לשמוע וואלה, אותך. וואלה, יש למרקו מעריץ. כן. יפה? יפה. שמע, אתה צריך לעלות לפחות פעם בשבוע, כי רוב החבר'ה פה לא כל כך לכיוונו של מרקו, אבל יאללה, בסדר. יאללה, בוא נעשה ביחד תמונה ונמשיך למאזינים. יאללה. בוא, אתה תתקרב בתמונה, בשידור חי, תמונה עם זידן כאן באולפן, הנה, מצלמים, שיינו סלפי, זידן, תחייך. יאללה. יש לנו את זה. תודה רבה. זידן, תודה רבה, זידן, תודה רבה. חברים, אנחנו עוברים למאזינים שלנו. מנחם, מה נשמע? מה קורה?
ברוך השם, הכל בסדר. אופה, מנחם, מה העניינים? תשמע, בסדר, אני שומע אתכם, ואתה יודע את כל הפרשוניות, ושיאנקל ישחר יפתח את הכיס, ויביא, ויקנה, וזה. לא, אף אחד לא אמר שיביא, ויקנה, אמרנו מה הוא הולך לעשות. טוב, אתה אומר, אתם אומרים. כולם לארג'ים על הכיס. לא, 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 אתה לא מדבר עובדות, אתה לא מדבר עובדות. אף אחד פה לא לארג' על הכיס של הבעלבתים, כל אחד והכיס שלו, אבל אומרים, במידה ורוצים לשנות, אז כן צריך להוציא. אף אחד לא נכנס פה לכיס של אף אחד. תדבר עובדות, גבר. והוא גם אמר, הוא גם אמר הרבה פעמים אמר גם דברים נכונים, צריך להחזיר את הכדורגל לשפיות. ועכשיו אני נגד... הוא אמר, זה אומר שזה נכון? הוא אמר, זה אומר שזה נכון? מה זה שפיות? תסביר לי שפיות. לשפיות, אני אסביר לך מה. למה? בגלל שבמכבי תל אביב או בבאר שבע, אז הצליחו דרך אי שפיות, כמו שקוראים לזה, לשנות את כללי המשחק? שיאנקה לפעם היה משלם וקנה כל מה שהוא רוצה, אז כן הייתה שפיות, נו בחייך. לא, גם אז לא הייתה שפיות. אז למה אז זה כן היה בסדר ועכשיו לא בסדר? מה זה שפיות? מה זה שפיות? שפיות זה דבר נורמלי, שכר נורמלי. מה זה שכר נורמלי? מה אתה נכנס לכיס של שחקני כדורגל? אני לא נכנס לכיס של אף אחד. אז מה זה שפוי בשבילך? אבל מה אתה אתמול אמרת? מה אתמול אמרת? אתמול, נדמה לי, אתמול אמרת, אמרת שקיפות, נכון? שקיפות. תראה לי שחקן כדורגל אחד שאמר פעם אחד מה הוא יודע. לא, קודם כל, בוא תקשיב, אתה מדבר דברים שאני בשוק. על מה אתה מדבר? כל חוזה ששחקן כדורגל מופיע בבקרה והוא מופיע באתרי האינטרנט ובעיתון אחרי דקה וחצי. אתה פעם ראית שקיפות של מועדון כדורגל כמה הוא הוציא? אתה פעם שמעת כמה מכבי חיפה הוציאה או כמה מכבי תל אביב הוציאה? אתה חי בסרט. לא. לא, לא שמעתי. כל חוזה ששחקן, אני הייתי מאחר במכבי חיפה ש... אתה ניזון מהעיתונים, זה נכון. תקשיב על משהו, אני רוצה שתקשיב לי רגע למה שאני אומר לך, כי אתה מדבר דברים שלא נכונים, אתה מדבר דברים שהם לא הגיוניים. כל שחקן כדורגל שחודם חוזה אחרי דקה וחצי, זה מופיע באתר אינטרנט ובעיתון. אתה פעם ראית שקיפות שמועדון כדורגל שכתוב כמה הוא הוציא? לא. תקשיב, אף אחד לא ראה את זה. על מה אתה מדבר? אף אחד, אני אומר לך עוד פעם, כולם מדברים על שקיפות, על שקיפות, שקיפות. שקיפות, אתה יודע, לא, אתה יודע למה אני מתכוון? אומרים 80 מיליון, רגע, אומרים 80 מיליון שקל, 100 מיליון שקל. רק שנייה, אומרים 100 מיליון שקל מכבי חיפה הוציאה. באר שבע 80 מיליון שקל. אני, אם אני לא רואה ניירות, ולא רואה בדיוק כמה, אז הכל ספקולציות לגבי שחקנים, כן, שחקן חותם 150, 200, 400, כתוב. מה זה מזכורת שפויה בשבילך? אתה לא יכול לדעת, אבל הוא אמר צריך להחזיר את הכדור לשפיות. אוקיי, הוא אמר, כנראה שיש לו סיבה למה הוא אמר, הוא לא אמר את זה. מה הסיבה לדעתך? לא, תשמע, כנראה הסיבה גם כאילו להוצאות כספיות בנות עבור שכר השחקנים. אני לא יודע, תשמע, הכל יכול להיות שם. יש כאלה שחקנים שבאים לזה, יש לך שחקנים, כמה פעמים דיברתם על הגרשון הזה, שמקבל מאות אלפי דולרים ובקושי רע, אני יודע מה, שלושה משחקים, עוד פעם אתה מדבר על כסף של שחקנים, תשמע, אני לא מסוגל לשמוע. אבל זה דבר שעלה כסף, אתה צריך לשלם. תגיד, גרשון הכריח את ינקה לשחר לשלם לו? לא הכריח אותו, לא הכריח. מה, גרשון צריך להתנצל על זה שהוא מרוויח כסף? חס וחלילה, לא אמרתי. אז אני לא מבין מה אתה אומר. יש עוד כזה, אז אני מסביר לך. מה שהוא אמר, צריך להזריר את הכדורים לשפיות. הוא אומר, אם אני אשלם כזה סכום, השני אשלם יותר, והשלישי אשלם יותר בזה, ועכשיו אתה יודע מה... הוא לא יכול להגיד לכמה, הוא לא יכול להגיד לגולדר ולאלונה כמה לשלם. שיאנקלה שילם, הוא לא אמר לך מה לשלם. אבל לא, אתה יודע למה זה לא פייר? כי כשיאנקלה שילם, והיו אצלו הכוכבי כדורגל וכל שחקן שני בא למכבי חיפה, ויאנקלה קנה את כל מה שהוא רוצה. כללי המשחק השתנו, הגיע גולדר, היה גיא דמק, הגיע אלונה, פתחו את הכיס, שילמו יותר, הביאו שחקנים, אז עכשיו צריך לחזור לשפיות? יאללה, מנחם, תהיה פייר. אני פייר, אבל את זה כבר דיברו על זה מזמן, הוא לא דיבר על זה היום ולא לפני שבוע. אוקיי, אז הוא אמר, אוקיי, אז הוא אמר, אז מה עושים? אמר, מה, עוצרים הכל? עכשיו עזוב אותך, עכשיו אתמול דיברתם משהו על פסילת שופטים וזה, שיהיה לי ולך ככה שנים טובות, כמה שמכבי חיפה ביקשו בשנים עברו פסילת שופטים. וואלה, אני לא אוהב להתעסק בשופטים, זה לא מעניין אותי, תאמין, אני לא אוהב את הבחירות הזאת. לא אוהב את הסיפור הזה, כן, מאמן. כן, יאללה, יש לי מלא מאזינים, כן, במשפט, כן. לגבי מאמן, כן. נו. לפי כל התחושות של כולם ואנשים כן. שלך ממש מקורבים, אומרים שמרקו לא ימשיך. אוקיי. ואני לא יודע אם ברק בחר רגיע, ברק בחר לא יודע אם תבוא ממנו ישוע. אלוהים גדול, מנחם, תודה רבה, אני חייב להתקדם. תודה, מנחם. להתקדם. תודה רבה לך, תודה. הדליק אותי. מה קורה, ניר? מה נשמע קטן? מה העלים לי אותך אחרי מנחם? רוצים שאני אשאר פה שפוי. מה העניינים? איפה אתה? תגיד, נעלמת? כן, נעלמתי, אתה יודע, קורונה, כל מיני דברים. ואיך עברה הקורונה, הכל בסדר? איך עברה הקורונה, הכל בסדר, אתה מרגיש טוב? כן, ברוך השם. יופי, רק גבוה. נו, ומה אמרת לך לפני הקורונה? צדקת, צדקת בהכל. אז אני רוצה להגיד לך משהו אחר. וואלה, אחי, צדקת. לצערי כמובן, אבל צדקת. אני רוצה להגיד לך משהו. תגיד. קודם כל, אני בתור אוהד מכבי חיפה, אני כבר בן 28, ואני זוכר... זה בריא. תקופה שאתה עוד שיחקת. בוא נגיד שאני גדלתי עליך בתור ילד. נו. כאילו, מה זה גדלתי? אוקיי. כאילו, אתה שחקן, כאילו, שנחיות, כאילו. אוקיי, תודה. מכולם, חוץ מהקורית. אוקיי. אני רוצה להגיד שאנחנו בתור מועדון,
8-9 שנים, קיבלנו את ה-DNA שלנו. מה זאת אומרת DNA? שאנחנו היום מסתכלים על מכבי תל אביב. סליחה שאני אומר, עם כל זה שאנחנו, היריבה, התנועה שלנו, אנחנו כל פעם, המועדון שלנו, שנעשינו מועדון גדול, אבל מה מועדון קטן עם כל הכבוד? כל פעם אנחנו... מועדון גדול, קבוצה קטנה לפעמים. לא. המועדון תמיד גדול, אבל הקבוצה לפעמים לא צריכה להתחבר לקבוצה גדולה. גם מועדון קטן. אנחנו תמיד מנסים לחכות כמו את מכבי תל אביב. במקום שאנחנו בתור מועדון גדול, שאנחנו כמו מועדון גדול, אנחנו מסתכלים כל פעם למכבי תל אביב. מה הם עושים כל כך... ניר, מה אתה מציע לעשות? תן פתרונות. זו תקופה שצריך למצוא בה פתרונות. כן, פתרונות. אני אגיד לך פתרונות. קודם כל, כל העובדים של החצר של ינקלה בשחר, זה כמו הדובר שלו שאמר בקורונה, שהוא אמר, מקום שני למכבי חיפה זה בסדר גמור. זה באמת דובר שצריך ללכת, מה זה הביתה? אבל דודו לא אומר משהו שהוא קם בבוקר ומחליט. דודו אומר את מה שאומרים לו, הוא דובר המועדון. דודו לא יכול להיות היום לצליד השידור, או אצל אופירה ואייל, או בלא יודע, בערוץ הספורט. אבל איך נשמע שדבר כזה... לא, אבל זה לא הוא, אבל תבין, אני לא סנגור של דודו בזק, ואני לא סנגור של אף אחד. אבל דודו בזק לא יכול להיות לשידור ולהגיד את מה שהוא רוצה. או שאסף אומר לו, או שיאנקלה אומר לו, וזהו, פה זה נגמר. דודו לא יכול להיות לשידור, דודו יכול להיות לשידור להגיד לו קרים אליפות, הוא לא יכול. אותי מעניין אותי ש... איך אתה אומר את זה? אבל תקשיב, בוא, רגע, עם כל הכבוד, תקשיב רגע, דודו לא יכול על דעת עצמו. אבל בסדר, הוא השליח של הדבר הזה, הוא לא יכול על דעת עצמו להעות לקטן ולהגיד קטן אנחנו לוקחים אליפות. אולי הוא יכול להגיד מקום שני ואולי הוא לא חושב ככה בכלל. בסדר, נכון, כי מועדון חושבים ככה, אבל דודו לבוא ולהגיד לו, תשמע, דודו אמר, דודו השם, לא, צריך להגיד את האמת, זה לא בא ממנו. אומרים לו מה להגיד, הוא לא יכול להיות לשידור, להגיד לי קטן, שמע, אנחנו לוקחים אליפות. הוא לא יכול, הוא יגיד מה שאמרו לו להגיד. ניר, שמע, אני חייב להתקדם, אני יכול לדבר איתך שעות, אבל יש לי כל כך הרבה מאזינים, ואני מה זה מתנצל. אז אני רוצה להגיד עוד משהו. יאללה, מה איך? גם אם העובדים שביאנת לשחס עובדים אצלכם, רק שידור שאנחנו בתור אוהדים, אנחנו אוהדים אמיתיים. ולא אנשים שיכולים לעבוד עלינו בעיניים ולספר לנו כמה מכבי חיפה הכניסה וכמה יש שחקנים. אם רוצים שמכבי חיפה תרוץ לאליפות, צריכים שחקני בית. יאללה, אני מודה לך. הנקודה ברורה, אני מודה לך, תודה, אני מתקדם. מונד, מה העניינים? מה נשמע, בסדר? מה שלומך? זה דבר עם מרקו בלבול, אני רוצה להגיד לכם שהוא באמת עשה את העבודה שלו כמו שצריך בשנה וחצי. אבל מעבר לזה אין לו. אוקיי. הוא לא יכול להפך את השולחן, הוא עושה שחקן כזה, שחקן כזה. אין לו זה. הוא לא יכול לעזור למכבי חיפה לאלופות. אוקיי, בסדר גמור. אתה יודע, כל אחד... הוא לא יכול לתת להם לאלופות. כל אחד ודעתו. הוא לא מאמין שהוא עומד על מילה, רוצה זה, רוצה זה. אתה אומר שעד עכשיו זה הספיק, למעבר זה לא. אבל כן, מעבר לזה הוא לא יכול לעשות עם הקה בחייף. אוקיי. אבל הוא עשה עבודה, משהו יוצא מהכלל. אחרים לא עשו זה, זרים לא עשו זה. מה היית עושה, תגיד? מה אתה מבין? צריך להחליף, אבל גם אני לא יודע מה זה יעזור לנו זה בחר, אני לא יודע אם זה יעזור בי. אז מה יעזור? צריך למצוא פתרון. אוקיי, שלחת את מרקו, מה אתה מביא? צריך להביא מאמן שיש לו מילה. הוא רוצה שחקן כזה מול שחר. לא בן אדם שהוא שחק. שמע, אני מבין מה אתה אומר. מבין מה אתה אומר, ואני חושב שאתה צודק גם במה שאתה אומר. כי כשבאים, אתה יודע, מול ינקלה צריך גם לדעת איך להתנהל ואיך להוציא את הדברים, אבל בסופו של דבר, ינקלה יחליט מי יבוא ומי ילך ואיך יקרה ואיזה שחקן יבוא. אני מציע, אני מנסה לרדת לסוף דעתך, ואני מבין את הדברים שאתה אומר, אבל אני לא יודע מה ינקלה יבחר, לא יודע מה הוא יביא, לא יודע. זה מה שצריך, להבוך את מכבי חיפה לאליפות, זה מה שצריך. מאמן שיש לו מילה, יעמוד מול ינקלה ויבקש ויקבל. לא פשוט, אני מודה לך מונן. לא פשוט, אבל אחרת אנחנו לא מתקדמים. נכון, וואלה, מבין אותך. אחרת לא מתקדמים, אפילו שמביאים את בחר, עם כל הכבוד. גם אם בחר יבוא ויכתיבו לו מה לעשות, הוא גם לא יצליח, אין מה לעשות. נכון. אין מה לעשות, זה עובדה, זה עצוב. אם המילה שלו לא יצליח, וחבל, אם אנחנו מחליפים בגלל זה, חבל להחליף. מולד, אני מודה לך, חייב להתקדם גבר, שיהיה לך אחלה יום. גם לך. תודה, תודה רבה לך, תודה. מה קורה יאיר? מה נשמע קטן? מצוין, מה שלומך? מה, שכחת אותי, מה זה? 4 חודשים לא דיברנו. מה אני אעשה, תגיד, אני לא יושב פה על הטלפונים, גבר, אתה יודע. לא, בסדר, איך היה בקורונה? וואלה, אני אגיד לך את האמת. לא נעים, לא נעימה. אני רק מקווה שזה ייגמר כבר הדבר הזה. כן, חודשיים לא יצאנו מהבית. זה כמו סרט רע. סרט רע, מקווה שזה ייגמר. הלוואי. מה קורה, תגיד, מה נשמע?
בסדר, יש כמה דברים שרציתי לדבר. קודם כל, מה שקרה עם האלימות בדרבי, שמעתי שלא יודע אם זה נכון, לא נכון, כאילו שעולי הפועל קראו שישבו שואה וזה, וצרם לי מאוד, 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 מאוד. אני מקווה שזה פעם אחרונה. וגם לגבי אוהדי מכבי, אין מה לעשות, תמיד. כבר נתקלתי בזה הרבה פעמים. יאיר, צריך להוקיע את האלימות מהשורש. בכל מקום ובכל קהל ובכל קבוצה שזה קיים, צריך להוקיע את זה מהשורש. זה הורס לנו את הספורט ואת החוויה הזו. הורס, הורס. לגמרי. עכשיו, לגבי שמחה לעד, דיברת עם איזה אוהד של הפועל וזה, כל זה, אבל זה ההיסטוריה של הכדורגל. תראה, תמיד גם אנגליה, מנצ'סטר סיטי ויונייטד וליברפול ואברטון וברצלונה וריאל. יש את היריבות הזו, אין מה לעשות, תמיד תהיה את היריבות הזו. לא, אבל עצור, אתה מבלבל. זה צריך להיות יריבות ספורטיבית והוגנת. אבל עצור, עצור, יש הבדל ענק בין יריבות ספורטיבית הוגנת, שזה דבר שהוא מקובל וכולנו חיים אותה, לבין זה לחיות רק מכישלונות של מקומות אחרים. זו הכוונה שלי. מה זאת אומרת? ברור שיש יריבות ספורטיבית, הלוואי וזה יהיה ככה בכל מקום, וזה קיים, אין מה לעשות. כן, אבל אתה יודע, עודי מנצ'סטר יונייטד, שסיטי לוקחת אליפות, הם בטח בוכים ומתאבלים, זה ברור. אין מה לעשות, זה ההיסטוריה של הכדורגל, תמיד היה ותמיד יהיה. ועכשיו כמו דיבר איתך איזורד על הקבוצה שלנו, על סילבס, מה זה, הוא בא לדרבי, הגנתי, לא משחק כדורגל יפה, לא תוקף, אז רציתי להגיד לכל האוהדים של הפועל, זה השחקנים שיש לנו, יש לנו שחקנים שהם בינוניים פלוס, וזה מה שיש, תראה, בעונה של קלינגר היה טורג'מן והשיימן והיה ברסקי, והיינו יכולים לשחק כדורגל הרבה יותר טוב. זה מה שיש לנו. זה התקציב, וזה מה שהוא מביא, זה השחקנים שהוא מביא, ואיתם צריכים לתת למלחמה. זה לא השוות סילבס בכלל. שמתו של מי? של יואב? מי? תראה, אין פה, זה לא עניין של השמה, זה עניין של התקציב שהוא משקיע. אתה מרוצה מהעונה הזו בשורה התחתונה? תראה, בסדר הגודל של השחקנים, ברמת השחקנים, אני כן מרוצה, כן, ציפיתי ליותר גרוע, כן. עכשיו רציתי גם על מכבי פתח תקווה לדבר. תראה, מכבי פתח תקווה מביאה שחקנים של נמכרים בסכומי עתק. החלוץ החדש שלהם עכשיו, התשע, ברדה, בדרה, איך קוראים לו? זה חלוץ יגיע רחוק לפי דעתי, רחוק מאוד. אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. ולמה לנו בחיפה, לא מכבי, לא הפועל, מדור סולומון כזה לא מגדלים, לא מגדלים שחקנים כאלה. צריכים קצת ללמוד בלוזון לפי דעתי. יאיר. אני מודה לך. יאללה, קאסה, נהיה בריאים. ביי, ביי. רוצה ללמוד את השיטה של לוזון, לוזון ירד ליגה, התרסק, זה יאללה חזרה. מה קורה, עומר? מה מצב, אני, מה קורה? בסדר, מה שלומך? וואלה, יומיים, שלושה לא כיפים עברו עליי, אחרי הדרבי, לא התבאסתי, כאילו, יותר מדי. התבאסתי מהתגובות אחרי זה שדיברנו על שיפוט. יש לך בעיה עם שיפוט, אחי. נצח שלוש, עד את הדרבי. מקסימום קבל פנדל, קבל גול. כשאתה טוב, אתה מצליח גם את השופט וגם את הקבוצה היריבה. אתה צריך להיות טוב, נו, התעסקו בשיפוט, בשיפוט היא מיותרת, היא בכיינית, אני לא אוהב את זה. לאן הגענו? אנחנו בלי זבל, אבל אנחנו לא בני יהודה ולא הפועל תל אביב. כאילו, מה קורה? אנחנו צריכים לנצח 3-0, כל משחק, גם לפני כל משחק אני עולה... תראה, גם אם אתה לא מנצח 3-0, גם אם אתה לא מנצח 3-0 כל משחק, נכון שאפשר לכעוס על השופט, נכון שאפשר להתעצבן מהחלטות, אגב זה בסדר גמור, אבל להתעסק בזה יותר מדי ולחפור בזה יותר מדי, אני חושב שזה לא נכון. לא, גם אני כעסתי, אבל בין זה לבין להתעסק יש הבדל משמעותי, ואני באותו... ברור, זה מה אני אומר, אפשר לחוס, אני הייתי רב כל משחק עם שופט 200 פעם במשחק, אבל אני אומר, נגמר המשחק, נגמר, אני לא חושב שיש פה משהו מגמתי, כמו שהרבה אנשים אומרים, משהו דווקא נגד מכבי חיפה, לא, אני בכלל לא במקום הזה, אני לא רואה את זה. קודם כל, גם רציתי להגיד כל הכבוד על שהבאתם את דידן, הוא גם דיבר לעניין. כן, כן. לא, הוא התארח פה אצלנו, הוא התארח באולפן, אחלה ילד. כן, כן, ראיתי. אוקיי. מה שרציתי להגיד, שבאמת הוא דיבר לעניין, וזה כאילו הנקודה שלי, שאני חושב שטיפה גם כאוהדים, אנחנו צריכים, גם אם מרקו הולך, והכל בסדר, גם אם מרקו הולך, אנחנו צריכים לדעת לשבת, זה עדיין שחקן עבר, שהיה פה בתקופות מדהימות, נתן המון לסמל, הוא יודע מה זה, מכבי חיפה ומה זה ה-DNA. גם אם קורה מצב שהוא הולך, עזוב כאילו רק שחר והמועדון, גם אנחנו כאוהדים צריכים לכבד אותו. הלאה, אני אוהב את מה שאתה אומר, אתה צודק. אתה צודק? אתה צודק חד משמעית, אני מאוד אוהב את מה שאתה אומר. צריך בסופו של דבר לא משנה לאן זה ילך ואיך זה ייגמר לדעת לעשות, לתת למרקו את הרספקט שמגיע לו, וכי וואלה, מגיע לו. אני אומר לך את האמת, מגיע לו, הבן אדם עשה משהו. גם כמאמן, אבל גם כפרסונה, גם כשחקן עבר שהיה וייצג אותנו, והוא משלנו, לא יעזור כלום. נכון. באותה נשימה, אם ברק יגיע... מה היית עושה? תשמע, אתה נשמע לי מספיק אינטליגנט ומבין עניין, מה אתה עושה?
הם באותו הדבר כל הזמן, אני מודד לפי אליפות. אם באיזשהו שלב יקרה נס וניקח אליפות, שמרקו יישאר, אם לא, אז תודה רבה, אני אוהב אותו, אולי שיחזור פעם שלישית, אחרי ש... אתה יודע, כל השיעורים... תגיד, אבל באיזשהו מקום, אולי אומרים, השנה הוא סידר, בנה לעצמו בסיס, ושנה הבאה, אם היא באמת ינקל איתנו שלושה, ארבעה שחקנים, אז כן, הוא כן יוכל לעשות את זה. אולי אנחנו שופטים אותו מהר מדי? אני מסכים איתך לגמרי, אבל אני אגיד לך איפה הבעיה שלי עם זה. איפה? העניין של הניהול סגל, העניין עם אשק, כשאתה נשארת עם קשר אחורי אחד, לא שיחקת עם... אשק זה לא החלט, אשק זה לא שלו, זה בעיה תקציבית. לא, לא, לא אשק, אני מדבר על העובדה שלא הלכה עוד שלושה במקום... אגב, אני יכול להגיד לך עוד משהו, למה אני מעלה את זה? כי אני חושב שמרקו ביקש ולא קיבל. אגב, שזה גם לא... אין לי בעיה עם זה. אגב, שזה גם לא נכון שהוא לא מספיק עמד על שלו ברגעים שהוא היה בפורמה טובה, לעמוד על שלו ולהגיד זה מה אני רוצה כי זה מעשה את ההבדל, זה גם עוד סיפור בפני עצמו. יניב, אתה גדלת מהבית, ברקוביץ' גדל מהבית, דקל קנן גדל מהבית, אל תמכור לי זרים, לא מעניין אותי זרים. ברקוביץ' תמיד היה יותר גדול מכל זר שהיה בקבוצה, ואף אחד לא שכנע אותי אחרת. אני מאמין במחלקת נוער שלי. תעלה את מאור לוי, שימו אותו שש, תן לו ביטחון, גם ככה אין קהל, אף אחד לא יצעק לו בוז, אף אחד לא יצעק לו... מסכים, וואלה. אז שחררו, בכלל רבה, קדמו אותי מזרים, גם לא צריך תקציב גדול, תעלה את המחלקת נוער, תחק אותם עם מאמן כמו שצריך, תריץ הרכב עכשיו, זה הזמן, עכשיו. אם יקרה נס מעולה, אם לא ראינו קבוצה נהדרת, בוא נרוץ לשנה הבאה, מתי שנה הבאה? עוד חודש. אוטוטו, ממה שנחמני אומר, כן. טוב, עומר. כן, אז מה, כמה זמן יש לנו? מסכים איתך, גבר, אני חייב לסיים, זהו, נגמר לנו להיום. תודה רבה. תודה, תודה רבה, גבר, אחלה עומר, תודה. חברים, אנחנו צריכים לסיים. אני חייב להגיד לכם שאתמול הייתי בגולסו עם החבר'ה שלי. הציעו אותי מדעתי, עצבנתי, כעסתי, קיללתי. אבל יש גם ימים כאלה. אם בא מחכה לשבוע הבא, יהיה בסדר, חברים. רגע, מה איזה שיר בחרת לנו? ויקיפדיה, אופה, חנן בן ארי, בזאפה, נכון? איזה, שידרו את ההופעה הזו פה ברדיו חיפה. איזה חנן בן ארי, איזה מוכשר. שמע, בן אדם מדהים. איזה דבר, הוא התארח אצלי פה בתוכנית, לפני איזה שנה, שנתיים. טוב, אני לא ארוס את השיר. חברים, אנחנו נהיה פה גם מחר. יאללה, ביי.